שלום וברוכים הבאים לפודקאסט ללא צנזורה, והיום סער ודרור ברעם, ואני מבקש מכם לעשות לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב. בפרק של היום מספר 48, נדבר על הומואים, הגרלה על דירות מוזלות, כאילו הומואים אני מדבר על להטה בכללי מצד הגאווה. פאקינג ניר אורבך, מן. האח הגדול עם מתמודדים מיוחדים שאין להם קיי באינסטגרם, באינסטגרם, ויש לנו פה פאקינג פועל חולון, מן. זכו באליפות אתמול בלילה, מה אתה אומר, מן? אחי, גיא פניני ילד חרה. לא, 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 לא. לא, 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 לא. סתם, וואלה, אני מפרגן, אני מפרגן, וואלה, חבר'ה. וואלה, עבדו קשה, עבדו קשה. חבר'ה, כדורסלנים, כדורסלנים מקצוענים עובדים קשה. יאללה, שיהיה במזל. למרות שהגיע להרצליה יותר, אבל בסדר. כן, אבל מה אתה מספר, אחי? אני פה יכול להפליג הרבה על הפועל חולון, למרות שאני לא ראיתי שום משחק בסדרה ולא מתאים בכדורסל ישראלי לפחות 10 שנים כבר. וואלה, אבל אחי. מה אתה מספר, אחי? וואלה אחי, בדיוק כשעה קלה לפני תחילת המשדר נסעתי על אופניי בדרך מהעבודה לביתי הקט, בו נכנס בי מישהו עם יוטיליטי קאר, עם רכב מסחרי, מה שנקרא. או, רכב מסחרי? כן. או, רציני. כן, אבל זה לא היה נורא, בכל זאת אני פה עכשיו. פאקינג דד, מן. זה מה שאתה. רבק, הוא לקח ימינה, הוא הסתנבר מהשמש, אז הוא לקח ימינה. כן, זה מה שאומרים כל היוטיליטי קארז. ואז אני נכנסתי. פשוט אנשים חוצפנים, אחי. פאקינג הורגים אנשים on the road, ואז הם טוענים שאין להם sunglasses. כן, זה המצב רוח שלי כרגע. אני לא יודע, אחי, אני אכלתי חצץ קצת, היה כיף. חצץ? חצץ, חצחץ. כן, כולם ראו כמה שאני מקריח בצד עכשיו. בסדר, לא נורא, אחי, יש כאלה. דופק את זה כזה, שיער שופע מגניב הכל, כן, לא, לא, אחי. אין ברירה, אין ברירה, אח שלי. נו, אז תהנו קצת מה קורה איתך, חוץ מזה שדפקו אותך עכשיו on the behind, אחי. שזה לא היה on the behind, אבל בסדר, אני לא, יכול להגיד זה לא היה רוצה. ממש on the behind, אבל כן. אמרתי לעצמי, אתה מכיר את זה? ראיתי אתמול רוגבי, אחי. רוגבי. ומשם לקחתי את הגישה להיום, אמרתי לעצמי, just walk it off, walk it off. Walk it off. אחי, אתה רואה כל מיני חבר'ה שם, אחי, צולעים החוצה, הולכים מכות, אחי, היה פה רוגבי. קוראים לזה, זה כוכבי ניו סאוט ווילס נגד כוכבי קווינסלנד, אבל זה כמו אולסטאר. כן, זה כמו אולסטאר, רק פה זה משנה משהו, אז הם פוצצים אחד את השני מכות ברוגבי. בקטע טוב, אבל. כן, בקטע טוב, בטח, מה זה? בקטע שכאילו ספורטיבי, הם פוצצים אחד את השני מכות. כן, אינטנסיביות, וזה, איזה, וואלה, איך הם שוברים אחד לשני את הצורה, 80 דקות אחי משחק רוגבי, שוברים אחד לשני את הצורה. עד שכולם מגיעים פורקים הביתה, מחכים לעונה הבאה. כן, אבל אתה רואה אחי, אנשים כל מיני, בן אדם התעקם לו הקרסול, לא יודע מה קרה שם, הוא פשוט איזה מישהו, איזה 200 קילו עפו לו על הקרסול, בן אדם בקושי הולך החוצה, חצי שעה אחר כך נכנס חזר על המגרש. כן, walk it off, אחי. Just walked it off. יש להם סטנדרט אחר של walk it off. טוב, נו, הם משוגעים, אחי. רוגבי זה תמיד היה של השייך למשוגעים באמת. כאילו זה פוטבול בלי פרוטקשן, אחי. כן. הם אוכלים שם מכות אחד מהשני. ממש אוכלים שם מכות. כאילו, זה לא... מה שאתה אומר שפוטבול זה לקוסיות למעשה. זה כיף, פוטבול זה לגמרי לקוסיות. וואלה. חבר'ה, פוטבול זה אסטרטגיה עכשיו לקפוץ, לרוץ, הוא זורק קדימה, פה, מי מוגן. רוגבי אחי, מה נראה לך זה רוגבי? רוגבי זה, טוב, אני רואה 3 אנשים עומדים לתקל אותי, אני הולך להיכנס בהם הכי חזק, כדי שיתקלו אותי
שתי מטר יותר קדימה. רגע, אבל זה מתי שאתה נופל, זה לא מתי שמתקלים אותך, לא? אלא, הם עושים לך טאקל אחי ואתה נופל, מה זה נופל? אני אומר, אבל זה לא מתי שמתקלים אותך, זה מתי שאתה נופל, ממשיך משם. לא, לא בעיקר, לא, לא תמיד. תלוי בחוקים המוזרים, אתה אומר, של אותו משחק. כן, אבל הם נכנסים אחד בשני, ממש כיף לראות. ממש, באמת תענוג. תענוג לראות את אנשים. איך אומרים אצלנו, תרוויח. בטח. בטח, מה זה תרוויח? אשתי הייתה בוורשה, אחי. נו, איך היה לה? היה, לפי מה שאמרה, הייתה אינטנסיבי. זה לא משנה איך היה לה, בוא נדבר על איך היה לי. איך היה לך? פאקינג שקט, אחי. אבל אני הבן אדם היחידי שכאילו יגיד את זה בקולי קולות, בין כל שאר הגורים, שהיא לא תדע שנהניתי. ואני אומר לך משהו וזה בצדק. בצדק. כי נשים לא אוהבות שגברים נהנים, אחי. אין, זה פשוט כאילו, אם הוא נהנה, אם זה איתי זה עוד איכשהו בסדר. אם זה בלעדיי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, אחי. תשמע, אני מבין מה אתה אומר. אתה מכיר את זה שאתה רואה משחק? אתה מכיר את זה שאתה רואה משחק? ואז היא אומרת לך, בוא לשחות. בוא לים. ואתה כאילו שמח. אתה באמצע משחק. אתה נהנה מהמשחק. אתה באמצע משחק, אתה לא רוצה ללכת לים. וגם חורף. אוקיי. אוקיי, ואז אתה אומר, לא, תני לי לראות את המשחק. ואז אתה רואה את המשחק, מסיים לראות את המשחק, אתה מצטרף אליה, ואז היא אומרת לך כמה כיף היה בים, למרות שכולם יודעים שלא היה כיף, היה קר פחד. אני אקרא יותר מזה. היא גם יודעת את זה, והיא תנסה לגרור, ואז שאתה אומר, מה, היה לי סבבה. לא רצית אותי ביחד איתך. אוי, כן, כן, יש לה, וואי, יש לה גם את זה, וואי. כן, אחי. יש לה גם את זה. אתה רוצה? כשאתה הולך לרקוד סלסה, אתה רוצה שאני אבוא? אתה רוצה שאני אבוא? אומר לה, בטח, מה זה, בכיף, תהנה, בואי נהנה ביחד וזה, למרות שהיא לא רק דנית טובה, כן, אבל בואי נהנה בכיף. בסדר, יש כאלה, אין מנוס. כן, אין מנוס. זה לא מעיד על זה שהיא לא בן אדם טוב או משהו כזה, או שהיא לא מושכת. נו, מה? מה הנקודה שלך כמו? אבל יצא לי כזה, אתה בטוח שאתה רוצה שאני אבוא איתך? אתה בטוח שאתה רוצה שאני אבוא איתך? וזה מתחיל לחסם בך. כן. יש לי שואלת כל כך הרבה פעמים. אולי אני לא רוצה שתבוא איתי. כן, אם את שואלת, את שואלי פעם אחת, אם את שואלת יותר מפעם אחת, כנראה שאת לא רוצה לבוא. בוא נסכם את זה ככה. מסכים. אני לא רוצה להרוס לך. אני לא רוצה להרוס לך. ברור שתהרסי לי, אבל כאילו מה, בכיף. כן. מה זה, אני בא אליך בטענות ששואלת אותי שאלות לגבי חוקים שאני לא יודע? על מה תדבר? ראינו רוגבי, כן? צפינו ברוגבי, צפיתי במשחק, צפיתי אני והיא צפינו במשחק. פיזית או בטלוויזיה? בטלוויזיה צפינו במשחק. אוקיי. עכשיו, תוך כדי שאנחנו צופים במשחק, אני מסביר לה את החוקים. שאתה לא יודע אותם. עכשיו, מה, אני לומד את החוקים תוך כדי שאני צופה במשחק. אין לך הפלייבוק, אתה אומר. בדיוק, נגיד בפוטבול מותר נגיד לחסום, נגיד השחקני התקפה הם יכולים לחסום את השחקני הגנה. רוגבי לא? רוגבי אסור, לא. רוגבי, שחקן התקפה, אתה נכנס במה שיש. אתה צריך להתחמק משחקני הגנה, אבל אסור לך לחסום אותם. הבנתי. כן. הבנתי אותך. זה כמו שתמיד ב-NBA שורקים על צעדים בנוסח ממש שונה מהיורוליג. כן. אחי, תבדוק את השריקות האחרונות לצעדים ב-NBA, אתה תשאל את עצמך, זה צעדים? או נגיד אתה, נגיד ביורוליג אתה בוודאות יודע, טוב, זה צעדים. כן, ביורוליג זה קל לקבוע. כי ב-NBA הם לא שורקים על מה שנראה כמו צעדים, הם שוקים על מה שלא צעדים. משהו ממש מוזר, אחי. שמתי לב לזה, עכשיו זה דופק לי את המוח, אני אומר לך. בגלל הסדרת גמר הזאת, אני רואה
אני רואה מישהו עושה רגל ציר, אחרי שנייה אחת שורקים לו צעדים. מה? טוב. תשמע, לשופטים ב-NBA יש הרבה יותר מדי כוח, והרבה יותר מדי אפל. זה יותר מדי... מה שקורה מסביב שם, זה יותר מדי לא מוגדר, כמו שצריך. אני לא מסכים איתך. אני חושב ש... אני חושב שיש להם כוח סביר. באמת כוח, כאילו הפלייבוק הוא מטומטם, הם פשוט אוכפים את הפלייבוק. אתה מבין? זה לא שהם מנסים כמיטב יכולתם. אם אתה תראה, נגיד, יש כל מיני סרטונים שמראים שופטים מדברים עם שחקנים. כן, אתה תראה שופטים מאוד כנים ואמיתים. שופטים באמת, כן. ב-NBA הם טובים, הם משתדלים, הם ממש כאילו שומרים על המשחק עד כמה שאפשר. אבל אתה יודע, אחי, לא הכל אתה רואה, אתה בן אנוש. וגם במיוחד שלא בעולם של כדורסל מקצועני. שבו כל אחד בא, דופק איזה צ'קלווין לביצה והשופט לא רואה. כן, אתה גם מכיר את זה שאתה רואה כדורסל מקצועני במציאות? ואז לעומת בטלוויזיה, ואז אתה אומר לעצמך, וואו, הם זזים מהר. הם מהירים רצח. והם מהירים רצח. אתה חושב כאילו, ששופט, זה... צריך, ששופט צריך להתחשב במהירות, בכוח, באינטנסיביות, ובזה שהם יודעים לעשות את כל הפוקים הקטנים האלה. זה עבודה ממש לא פשוטה, אחי. עבודה קשה. להיות שופט ברמה מקצוענית זה... כן, לגמרי. בוא נדבר על הומואים, אחי. LGBTQFING. תשמע, אתה היית פעם במצעד גאווה? לא. אתה היית. תשמע, אחי, אני הייתי במצעד גאווה אחד או שניים. או פאקינג הרבה יותר, כי אתה מתחנגל. אני אומר, נראה לי שזה איבד מהמהות שלו. כן, היית במצעדים האחרונים? הייתי במצעד שהייתי חייל, והבנתי שהיום זה הרבה יותר גרוע. אני באמת לא יודע להגיד לך. בחיים שלי לא הייתי במצעד גאווה. אוקיי, אחי. זה לא הומואים על נגיד... אוטובוסים בחוטיני? בדיוק. אבל לפי מה שהבנתי, רוב הקהילה הם לא כאלה. פשוט אנשים נורמטיביים, נכון. עם נטייה מינית מסוימת. זה גם, זה נכון. עם משיכה שהיא כאילו לא סטרייטית. וזה בסדר. כן, זה בסדר לגמרי, כאילו, יש לי חבר, יש לנו חבר שהוא, כאילו, אני מכיר כמה חבר'ה, זה ברור. בסדר גמור, כאילו, זה לא שיש לי חששות תוך כל הזמן שאני איתן, הם יודעים. או שאולי יש לא, לך חששות. לא עניין, אין לי חששות. או שאולי יש לך. ישן על הגב, אחי, לא על הבטן. נגיד זה ככה. בכל מקרה. אתה יודע מה הבעיה כן. בעל הגב? מה הבעיה? הזין יותר קרוב לשידה. היה הפה יותר קרוב לשידה, סליחה. איך אומרים, יש לך בולבול בפה, כנראה שלא התבלבלת. כן, אתה חייב להיות... שאתה בולבל עם זה. כן, אתה לא יכול להגיד, אתה לא יכול להתבלבל אם אתה גיי או לא, כאילו. אם אתה שם, אתה יודע שאתה שם. כן. בדיוק. ואם עשית את זה פעם אחת, עד שם. אין, זה או שאתה אוהב את שניהם. אתה לפחות קצת שם. זה או שאתה אוהב את שניהם גם, שזה גם בסדר, זה לא זה. תשמע, אני אגיד לך משהו, בתור סטרייט, אם אתה גיי, אני לא רואה סיבה למה לאהוב נשים. אני לא רואה סיבה למה לבלות עם אישה. אם אתה גיי. מה אתה אומר על זה? למה? למה? תגיד לי למה. לא יודע, כאילו הן עושות דרמה וחופרות, אחי, אבל מצד שני גם ההומואים חלק מהם כאלה, לא? הן דיבות כאלה. אלי, זה חלק מההגדרה. לא, זה בטח המיעוט הקולני. לא יודע, זה... זוכר שתמיד בזוג
יש מישהו שהוא קצת יותר גברי, ויש מישהו קצת יותר, מישהו שהוא קצת יותר נשי, גם אצל הקהילה. גם אצל, כן. גם אצל הומואים. מה, אתה מכיר זוג לסביות? לא. אוקיי. אתה מכיר זוג לסביות? אני? כן. לא. אוקיי. אז אתה יודע שתמיד יש... אני חושב שלסביות הן משוגעות, אגב. תשמע, מי שלא רוצה זין, אחי, זה באמת... תשמע, הומואים אני יכול להבין. ככה השתנה איזה משהו, ככה בראש או משהו, לא יודע, מולד או עניינים כאלה, בום, אתה לא אוהב נשים, בסדר, יכול להבין. אבל אישה שאוהבת אישה, אלוהים ישמור. איך אפשר להכיל אחד את השנייה? זה לא הגיוני בעיניי. בסדר. יודע מה הקטע? מה הקטע? ואמרתי את זה לטרנס והיא צחקה. אחי, יש לי חומרים שאתה מת. מנסה אותם על האוכלוסיות הכי ארדקור. נו, בטח, אחרת על מי. בדיוק. והם האנשים, אגב, שהכי מעריכים את הבדיחות האלה. זה כמו, אחי, אתה יודע, נור מקדונלד, היה לו הופעה בסן פרנסיסקו, אז הוא אמר לעצמו, מה יהיה הכי טוב לעשות? לעשות בדיחות על הומואים. כן, שהוא deeply closeted gay man. זה בדיחה יותר מאוחרת שלו, אבל כן. זה מה שהוא כאילו תמיד ששואלים אותו האם הוא הומו, הוא אומר שלא. ואז הוא אומר שהוא deeply closeted gay man. הוא עמוק בתוך הארון, כן. הוא עמוק בתוך הארון, והוא לא יוצא. הוא עמוק בתוך הארון, לא יוצא. ואז שואלים אותו, נו, רגע, מה זה אומר? כאילו, אתה סתם אהב להטריל אנשים, אחי. ברור. ואז הוא אומר, מה? כאילו, זה אומר שאתה גיי, ואז זה אומר... לא. לא, אני לא גיי, אני עמוק בתוך הארון. אז אתה גיי. אתה יודע מה זה עמוק בתוך הארון? אתה יודע מה זה אומר? כן, בן אדם שבחיים... בן אדם שבחיים לא יודע שהוא גיי. אז אני אומר לך שאני לא גיי. אני ישר כמו זה, אני ישר כמו סרגל. כן. רגע, אבל בוא נחזור למצד הגאווה. אתה אומר שהוא כבר לא משרת את הקהילה, לדעתך. מדוע? לא. כי זה נהיה בדיוק כמו מה שבילון שמר. כי נכנסתי חמילים לפה וזרמת איתי. מעולה. כאילו, בדיוק, באמת, כי בדיוק בגלל מה שאמרת קודם, רואים ילדים, כאילו ילדים בני 16 בחוטיני, ואני חושב שזה פשוט לא מתאים. בני 16? אני חושב שזה, כן, גם, אני חושב שהם בני 16, אני לא יודע, לא שאלתי אותם. אבל לחבר'ה צעירים, בני 16, וזה לא כזה, זה יותר מצד להילחם על חופש בעצם, על חופש מ... זה כבר לא מצד להילחם על חופש, לדעתי. זה כבר כוח פוליטי בלבד, ואני אגיד לך יותר מזה. אני הבנתי שיש כל מיני שעת סיפור עם דרג קווין, או עם טרנס-סקסואלים לילדים בגן. כן, זה לא בסדר. או בישראל. גם בארצות הברית וגם כאן באוסטרליה. זה לדעתי, קודם כל, הילדים צריכים להבין את הקונספט של מה זה מין, לדעת שיש רק שני מינים. בסדר? כן. שני מינים. כלומר, האם אתה זכר ביולוגי או נקבה ביולוגית, גם אם אתה לצורך העניין אנדרוגינוס, אחי, עדיין יש לך מערכת רבייה של אחד מהמינים. גם אתה מזדהק. יכול להיות שאני, יכול להיות שאגב אני טועה בזה, אבל זה מה שאני מכיר. לא, גם אם אתה אנדרוגינוס, אתה גם תזדהה כאחד המינים, אתה לא תזדהה כמשהו באמצע בדרך כלל. בדיוק, ואז ש... ואז שיש לך את אותה מערכת רבייה של אחד, אז אתה או זכר או נקבה. עכשיו, אם אתה רוצה להגדיר את עצמך אחרת, תגדיר את עצמך איך שאתה רוצה. אבל אתה יודע, זה דעתי. זה מבלבל, שר, אבל זה מבלבל, אתה צודק, זה מבלבל ילדים בשלב שהם עדיין לא מוכנים לדברים. המוח שלהם לא אפוי מספיק כדי להבין שלא יודע מה, ילדים בגן לא מבינים שאימא שלהם עדיין לא הבן אדם הכי מושלם בעולם, שהיא רק שגעת את אבא כל הזמן. גם, אבא שלהם זה לא הבן אדם הכי חזק שיש ביקום, אז אתה יודע, כן. זה לא רק זה, הם גם צריכים להבין, הם גם צריכים להבין, אחי, שיש גבר ויש אישה. זה הברת זכר ונקבה. זה מי שאנחנו מתחלה. אני הולך, אחי, אני הולך גבר ואישה. זה הברת מחדל. אחר כך תשנה מה שאתה רוצה בכיף, אני מכבד את הרצות שלך לעשות, אחרי שאתה בן 18, עושה מה שאתה רוצה עם העניין הזה. לפני זה, זה נזק בלתי הפיך לגוף. זה נזק בלתי הפיך לגוף,
ובן אדם לא מספיק כן, ואין אין, אין את הבשלות בקבלת ההחלטות כן, עדיין. כן, ולבלבל ילדים בגן ובדברים האלה, אחי, אתה לא יודע את הדברים האלה, אבל נגיד, בפלורידה הוציאו חוק שאסור, שהורידו Florida ספרים, man. שהורידו, כן, שהורידו ספרים מהמדפים, של, ש, כביכול, קראתי, ראיתי כמה דוגמאות בעצמי, שגרמו, ששיווקו את זה. ששיווקו גבר זה לא, כאילו ששיווקו זכר זה לא גבר ונקבה זה לא אישה. ואני חושב, כאילו, אתם רוצים לדבר על זה, בכיף, דברו על זה שהם קצת יותר בני נוער. זה הזמן אנחנו נדבר על זה. אפילו לא בני נוער לדעתי, אבל כן, זה תלוי מאוד בבשלות של כל אחד. כן, אפילו לא. זה מטורף מבחינתי, מבחינה אישית שלי. ולבינתיים, כן, ולבינתיים, אם הילדים שלכם חווים את זה, תקנו להם ספר נחמד, שנכתב על ידי סופר, בן אדם שאני מעריך מאוד באופן אישי, לא באופן אישי, כאילו, כן, באופן אישי, אני רואה פשוט את הצ'אנל שלו, ואני מסכים עם רוב מה שהוא אומר, לא תמיד הכל, שקוראים לו מאט וולש, אתה יודע מי זה? שומע לי את השם הזה נראה לי. כן. אז תבדוק, מאט וולש, יש לו ספר שנקרא ג'וני דה וולרס, אוקיי? זה ספר ילדים על ילד שמגדיר את עצמו כמשהו, ומתחילים לעשות כל מיני דברים בשביל לגרום לו להפוך להיות וולרס. זה וולרס, זה פיל ים נקרא. אוקיי, זה מין חיה כזאת. פיל ים או אריה ים, יש לזה שם יותר נכון, זה השם שהיה לזה אז. ואז הוא כאילו, ואז מתחילים להגיד לו לעשות ניתוחים, ושאתה צריך לשנות עצמו וכל מיני דברים כאלה. זה ספר של ילדים, כן? ואז מגיע השומר של הגן חיות ואומר לו, תגידי לי, מה את עושה? אומר לאמא של הילד, מה את עושה? הילד הזה הוא סתם ילד, זה הדמיון שלו. אוקיי? תני לו להיות ילד. וזהו, ואז כאילו, זה ספר טוב, לדעתי זה ספר טוב, קראתי אותו, ספר טוב לילדים, אני ממליץ עליו. ואני ממליץ באמת שאת ה... מה, What is a Woman? לא, זה מה זה הספר? לא, What is a Woman זה סרט... What is a Woman זה סרט דוקומנטרי שאני רוצה לראות. זה עולה כסף בדיילי ווייר שם, זה עולה $6-7 לצפות בו. דיילי ווייר. כן, אחי, זה... תשמע. עוד יהודי. הם טרולים מקצועיים שם, והם עושים את זה ברמה הגבוהה. מה, דיילי ווייר? כן, הם מאכילים... כאילו, הם קונסרבטיב סך הכל, כן? אבל עם התוכן שהם מוציאים, הם מאכילים את השמאל בארצות הברית, מאכילים אותו קש. הם לא מצליחים לדון איתם בכלל באותה רמה. באותה רמה של היגיון. כאילו, ושל לוגיקה. אתה מבין מה אני אומר? כן. אז בכל מקרה, בכללי, אני ממליץ לעקוב, כאילו, אני ממליץ לעקוב, זה תיתן לכם קצת חשיבה ביקורתית. וכן, אחי. ובן שפירו. What I like to say is that היהודי המתחכם. כן, זורק עליך 2,000 עובדות באיזה 2 דקות. כן. כן. כן, אז זה מעניין. מעניין לגמרי. אפילו האמת שכתבתי בדיחות היום, אבל נגיד, יודע מה, בוא נגיד אותם בסוף. נשים אותם בסוף היום. לפני העצות. כן. טוב, בוא נדבר על הגרלה לדירות מוזלות. אתה מכיר את החרטוט הזה שאנשים לא מצליחים להנמיך את המחיר של דירות בארץ באמצעות תחרות חופשית, אז הם עושים הגרלות כדי לתת לך הרגשה של כאילו אתה עומד לקבל דירה, אבל לא זכית בהגרלה. זול הרבה יותר משחרור קרקעות. נכון. אני אסביר לך, להסביר מדוע, אם אתה רוצה לשמוע מדוע. סביר לי מדוע. כן, קיימת ישראל אחראית על אזור ה-92-93% מהקרקעות בישראל. אוקיי. כל אפשרת קרקע מקרקע חקלאית סלש לא לבנייה צריכה לעבור דרך קרן קיימת לישראל. עכשיו זה מקום פוצת ג'ובים, פרוטקציות, מה שאתה רוצה ולא רוצה. כל הסיפור של הנדלן בישראל מבוסס על שטחים, לא על עלויות בנייה מטורפות. זה למה עושים מלא תמה. מלא תמה, פינוי, בינוי, דברים כאלה, כדי לחסוך את העלויות של הקרקע.
כי אם אתה עכשיו בונה, סתם אתן לך דוגמה, בית, אתה יכול לבנות בית ב-300,000 שקל. בית ב-300,000 שקל, כן. סיפור אמיתי, כך כן. עליי 450-500,000 שקל כך. בית קטן כזה, מפלס אחד, 120-150 מטר בנוי, בכיף אתה בונה. אבל ברגע שאתה מערב פה את כל עניין הקרקעות, אז כל בית כזה הופך מ-300-400-500,000 שקל ל-1,500,000 שקל, או 1,800,000, או 2, או 2 ומשהו. ועכשיו נגיד פה בהוד השרון, זה נהיה, הוד השרון, כפר סבא, זה נהיה לא פחות מפסיכי, אנשים מנסים למכור דירות של 3 חדרים, ב-2.5-2.7 מיליון. כן, אמיתי. חסר כל פרופורציה למציאות, אחי. כן. אתה יודע שעוד מעט, סתם שתדע, אתה יודע שעוד מעט אני כנראה הולך לקנות דירה, כן? אוסטרליה? כן. אחי, קודם כל תחדש, דבר שני, באמת כל הכבוד. יכול... כן, יכול להיות. אל תקנה בישראל בשום מחיר, במיוחד לא עכשיו. זה לא בזכותי, זה לא בזכותי, אבל כן, זה יש, זה יכול להגיע מאוד בקרוב. אתה עושה את זה בשותפות עם אניה? כן. יופי, יאללה, תקנו. דירה קטנה כזאת, איזה קונדו, להתחיל ממשהו? שתי חדרים, כן. פיגוז? שמע, פה באוסטרלי זה עולה $2 מיליון? 2 מיליון שקל, סליחה, 2 מיליון שקל, no. מקביל לארץ, אבל המשכורת שלך מאפשרת את זה. כן, כל השאר זול, אתה יכול לחסוך באמת. כן. ואז לקנות דבר כזה ולהגדיל את ההון שלך. כן, וגם כאילו, זה אזור שהולך, זה אזור שהולך להיות שווה הרבה יותר בקרוב, כאילו, הרבה יותר בקרוב, אז זה שווה את ההשקעה לגמרי. זה עניין של... נדלן בכללי, אבל אני בדיוק באתי להסביר לך, אז נגיד קרן קיימת אחראית על המגרשים, ויש כן. לך את כל עניין המיסים. יש לך, אתה צריך חוזה, מעולה. יש לך מס שבח, מס מחירה, כל מיני מיסים כאלה, מס, כל מיני מיסים כאלה, שזה עוד 50,000 פה, 100,000 שם, 200,000 פה, 200,000 שם, היטלים כאלה ואחרים, אגרות, ארנונות, דברים כאלה, ובקיצור אתה מוצא את עצמך נגיד משתי מיליון ביד, יוצא לך אחרי כל התהליך הזה באזור 1.6-1.7 הרבה פעמים, וזה אחרי שקנית נגיד בית ב... אפילו אתה יכול לקנות את הבית עצמו ב-1.4 לפני 3 או 4 או 5 שנים פה בהוד השרון, שאנחנו עברנו מ... אתה זוכר שהייתה לנו את הדירה באנשי בראשית? כן. שאני עברתי מאנשי בראשית לפה, להוד השרון, כאילו למקום אחר בהוד השרון, אחי, הבעל דירה מכר אותה, אחי, דירת 3 חדרים, ברווחת. כאילו 90, אפילו 100 מטר בארנונה, אם אני לא טועה. מכר אותה ב-1.88. היום הדירה הזאת, אחרי תמה, אחרי מה שאתה רוצה ולא רוצה, וחידושים ושיפוצים ושדרוגים ועניינים, בקלות מוכרים אותה ב-2.5. 5 שנים אחרי. כן. וזה עוד לא עלייה עצומה ביחס למחירי הנדלן בארץ. אם תיקח ערים אחרות או דילים אחרים, אני אתן לך דוגמה קטנה של 700,000 שקל תוך 5 שנים. אבל אם אתה תיקח בערים אחרות, זה עוד יותר טירוף. ולכן, מה שאני מציע לכל הזוגות הצעירים שמנסים עכשיו לחסוך לדירה, אם אתם בקטע של לקנות ואתם חייבים את 4 הקירות האלה, שאני אגב לא חייב, קנו בפריפריה. כאילו בפריפריה הרחוקה. ואז יכול להיות שעם הזמן אנשים יותר ויותר יעברו לפריפריה, יהיה יותר אילוצים של בניית כבישים ותשתיות, ובסופו של דבר לאט לאט המרכז יחובר גם לפריפריה, בין אם זה בתחבץ, בין אם זה ברכבים פרטיים ובכבישים מצוינים. אני לא יודע כמה אתה יודע, אבל נגיד, אני מאוד אוהב את הצפון. אבל עד רמת הגולן, כאילו, עד רמת הגולן יש לך כבישים והכל, בגליל העליון זה קצת יותר בעיה, אבל תשמע, הגליל התחתון, כל אזור אפולה, נצרת,
קריית טבעון, יוקנעם, האזורים האלה מרושתים היטב בתחבורה. כאילו, בוא, אני עם רכב, כן, אז קל לי להגיד את זה, אבל מרושתים די טוב, לדעתי. וגם בהרבה מאוד מהמקומות האלה יש רכבות ועניינים כאלה, אז בכלל. זה לא אידיאלי, אבל אם אתה משלם פחות, אתה מוותר על משהו בדרך. תשמע, אני אמרתי לעצמי ככה, אם אני ואני מחליטים לעבור לכמה חודשים לארץ, לא. יש אילוצים. זה אילוץ, זה לא ברירה. אה. כאילו, משפחה ודברים כאלה, אתה יודע, עם מה שקורה. כן, אבל טוב. אנחנו... אני ממליץ לך בחום שלא לעבור חזרה לאיזושהי תקופה. אני גם ממליץ לעצמי, זה בסדר. טוב לי, תשמע, טוב לי. לא יכול להתלונן. אבל, אני אגיד זה ככה, אם אני אגור בארץ, שזה נראה לי קלוש, סיכוי קלוש כרגע, רק בצפון. רק בצפון. זה כיף. לא כל הזמן חם. כן, תגור באיזה יוקנעם, אחי. כן. שעה מתל אביב, אם אתה צריך משהו מטורף. דרך כביש 6 אתה מגיע אליי ב-40 דקות. להורים בחצי שעה. מה רע ביוקנעם, אחי? יוקנעם פצצה, גם יש שם מרכז הייטק. ויש גם הייטק של מרכז. כן. או פאקינג חריש או משהו כזה. חריש. מקומות כאלה שהם נתפסים עדיין בתור צפון והם עדיין מאוד זולים, אבל כבר גם המקומות האלה עולים יותר. כן, אז מה, לפי מה שאתה אומר, כאילו, אני לא יודע אם כדאי בכלל, כאילו, הגרלה על דירות מוזלות, שווה להשתתף, אבל אסור לבנות על דבר כזה. אין מה לעשות שם. זה דיוק שלי פה פתאום. דירות מוזלות זה הונאה. זה בסך הכל, אם אתם רוצים שדירות באמת יהיו זולות, שחררו את זה לבנייה, הרי מה האינטרס של, אתה יודע מה האינטרס של המדינה כשהמחירים עולים? הם לוקחים יותר מס. בטח. ממס שבח מ-2.5 מיליון, זה יותר ממס שבח על 1.8. זה נכון. כאילו כולם מרוויחים מזה שהמחירים עולים, חוץ מהאנשים עצמם. ועד שלא נחליף את השלטון למישהו קצת יותר שמאלני שידאג לנו, אז... לא, רק לשחרר, לתת לאנשים להתמודד בעצמם. כל אחד יקנה את הקרקע שלו ויעשה עליה מה שהוא רוצה, ושלום על ישראל. שלום על ישראל. זה ידעתי. אני מסכים. בסדר. מה אתה חושב על... ניר אורבך? כן, מי זה? ניר אורבך הוא חבר כנסת במפלגת ימינה, אחי. What the fuck is that guy? כן. של בנט. כן, זה הבנתי. קיצר, בגלל, הוא גם רוצה לפרוש מהקואליציה. למה? לפי מה שהוא אומר, בוא, אני רוצה להגיד, להשיג את הציטוט במדויק. שנייה. אני אראה. הוא רוצה, הוא קודם כל אומר, אני אתן להם, לבנט צ'אנס של כמה ימים, זה מה שהוא אמר. והוא אומר, זה בגלל היה הפלת הערכת תקנות יוש בעקבות הצבעתו של חבר כנסת מזן, מרם נגד. אוקיי? כאילו זה הפלת הערכת תקנות ביוש, הוא זה מה שהוא אומר. הוא פשוט נמאס לו מהשותפים הערבים בממשלה, פחות או יותר. כי הם לא עובדים איתם. כן, הם לא עובדים איתם, הם עובדים נגדם. בכמה דברים. כן, אם המטרה שלהם זה להשמיד את מדינת היהודים. וזה בסדר, כאילו זה... תשמע, שיש לך איזושהי מטרה, כל האמצעים כשרים. אני מכבד את זה, רק שתדע. אני מכבד את זה שהם דבקים. אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לדאוג לתחת של עצמנו פה.
והקטע הוא, אני לא יודע אם ראית על זה איזושהי ידיעה, אבל רוצים להגדיל את שכר המינימום בישראל, שכרגע עומד על 29-12, אם אני לא טועה, ל-40 שקל לשעה. זה יוביל להבטלה חסרת תקדים. ופשע. כן. בהתחלה זה יהיה הבטלה, אחר כך פשע. על עסקים קטנים יסגרו את העסקים. כאילו, אנשים יסגרו את העסקים הקטנים שלהם, אבל כאילו, אני לא מבין משהו עם ירושה לי. בבקשה? גם פה יש שכר מינימום. פודקאסט שלך, אתה מערך אותי, או אני מערך אותך. אתה קו-הוסט. כן, אתה קו-הוסט. אבל כאילו, אפשר להעלות את שכר המינימום, למרות שאני לא ספציפית מאמין בזה, כי זה סך הכל זה תסמין רשמי של כלכלה מצליחה. אתה מבין מה אני אומר? כאילו, אתה יכול להעלות את שכר המינימום, אבל זה לא יתרום לכלכלה שלך. ברור. כן, כאילו, אוקיי, העלית את שכר המינימום, ואנשים עכשיו צריכים להיפרד מעובדים, ולגרום לאנשים לעבוד הרבה יותר קשה, הרבה יותר יעיל. וזה כן. קשה, זה לא פשוט. או פשוט להעלות את המחירים של המוצרים שהם מוכרים, שזה עוד יותר פשוט, שזה בדרך כלל מה שקורה. ואז כן, סופו של דבר, הכל מתגלגל על הצרכן. כן, אז אתה פשוט מייצר כסף בשביל, תגרום לאנשים, אתה פשוט מייצר עוד כסף לשוק. כך לצורך העניין, ילד בן 16 או 17 או 18, חושב שצריך להתמודד עם מגבלת סף של 40 שקל שכר מינימום להיכנס לשוק העבודה. בדרך כלל לבני נוער זה קצת פחות. אז יאללה, 36 שקל בשעה. בסדר? 32-34. איזה עבודה הוא ימצא בשביל יעילה? זה הרי שכר מינימום זה פשע נגד עובדים פחות מנוסים. כן. זה לא ייתן להם להשתלב. וחבל. כן, אני טוב, לא אני חושב שילדים לא... צריכים להיות חרות ועבדים. תשמע, כולם מתחילים מאיזושהי עבודה חרה בהתחלה. כולם מתחילים עבודה. מה העבודה הראשונה שעשית בחיים שלך? לא זוכר, נהיה לי סבלות. שיהיה שם. לא, עשית, קופאי עשית? סבלות, כן, איתי. עשית איתי סבלות, לפני שהיית קופאי. כן. כן, עשינו סבלות. צריך להתחיל מאיפשהו. כן, אתה בא, אתה אוכל חרה, ואז אתה אומר לך איך אני יכול לאכול פחות חרה ולהרוויח יותר כסף. כן. כן, צריך להתחיל מאיפשהו. זה פשוט, אני לא בטוח שעלת שכר המינימום תואם את המצב הכלכלי שיש בארץ כרגע. היא לא. כי הרגע, אוקיי. גם מה קורה? בגלל האינפלציה שמתרחשת, המחירים עולים באופן אוטומטי. מחירים עולים באופן אוטומטי, יהיה יותר קשה לממן אותם. וכשיהיה יותר קשה לממן את המחירים שעולים בגלל האינפלציה, כאילו אינפלציה שמובילה לעליית מחירים, אז גם כאילו כל המחירים עולים בהדרגה. ואז מה שקורה שאתה גם מכניס את המרכיב של העובדים לתוך המחיר, אז נגיד, עוגה שעלתה לך 60 שקל, עכשיו תעלה 85 או 90. גם המרכיבים של העלות וגם השכר עובדים עלה. אז אתה יודע מה יהיה הפתרון בעתיד? לפטר את העובדים. ולהעסיק מכונות במקומה. זה לא נשמע רע. זה גם לא טוב. כי ברוב הדברים שאתה הולך לקנות יש אפקט פסיכולוגי. בערך 95% מהדברים שאתה הולך לקנות יש אפקט פסיכולוגי. האם אתה בוחר ענבים כאלה או ענבים אחרים, או מלפונים כאלה או מלפונים אחרים, זה אפקט פסיכולוגי. אתה חושב שהכל יהיה משונה, מתוזמן, על ידי רובוטים? כן. כן. אבל שאלה מה יותר יעיל? מה יותר יעיל? זה אתה תדע רק אחרי שהרובוטים ייכנסו פול פאוור לזה, לעבודה. רגע, אבל מה לגבי ניר אורבך? לא הבנתי, איך זה קשור לניר אורבך? אני לא זוכר איך הגענו לזה. אבל בסדר, לא יודע, זה לא באמת מעניין. אבל כן, בסדר, ניר אורבך כאילו מעניין את הסבתא שלי. לא יודע, עניין את החיפושים בגוגל, אבל בסדר.
טוב. יש בורים. האח הגדול. האח הגדול. בוא, אתה רוצה לשמוע? הפח הגדול. רוצה לשמוע? כן. יש, אני, אוקיי, אני אסביר לך, אני אסביר לך, ככה, ככה מתארים בוויינט את המתמודדים, אוקיי? ראשונה קוראים לה דיין, הוומנייזר בשקל, שתטריד את כולם עם חישובי גימטריה, סליחה, זה דיין, דיין סליחה, דיין זה היפיפייה תורנית שאפילו תעודת זהות שלה לא צריכה להפוך אותה למעניינת, זה הראשונה. הוומנייזר בשקל שיתריד את כולם עם חישובי גימטריה ויודה כל דקה לבורא עולם, אליאב, זה שני. ליכודניק הביתריסטית שתנקב לנו את גזע המוח עם טענות על תל אביבים שיושבים בבתי קפה. ככה הם מתארים אותם, מה עוד יש? כאילו הכל לייבלים היום. כן, יש להם ריוויה, משהו כזה, לבנונית שהיא בת למשפחה של צדלניקים. שגדלה בארץ, שחף, בחור רגיש, שבא למצוא את הרגשות שלו, זה מרינה, עולה מרוסיה, שמעוניינת להשתלב בעם ישראלי החם, וכנראה תעשה משהו עם אליאב, אופק, פטיט שאלג שאפתן, שבגיל 21 מנהל קריירה, הוא מחזאי בגיל 21. אוקיי? אליאב, ראפר, אבל בדרך סחלס הוא עובד עירייה. כנראה עובד זבל, אני לא יודע, אבל אני לא באמת יודע, עובד עירייה. קזם, מוסלמי, גיי, ערבי, ישראלי, ציוני. וזה מה שהביאו בינתיים. יש עוד כמה דברים, יש עוד כמה אנשים, אבל מה אתה חושב על הצירופים האלה של האנשים שמנסים להפוך את זה למעניין? פאקינג תבניות ולייבלינג, נו. זה הכל, כאילו אני רואה את הדברים האלה, זה סתם. כאילו מנסים ליצור עניין, ואני כאילו רואה דברים כאלה, אני אומר לעצמי, what the fuck, מה זה מעניין לי את התחת? הפאקינג האח הגדול. כן, אחותנו אוהבת לצעות באח הגדול, כי זה, היא אומרת, זה מעניין לפסיכולוגיה, למחקר פסיכולוגי. ואז אמרתי לה, תגידי, איך האנשים האלה מייצגים את מה שקורה במציאות? האם הם פלח של מה שקורה באוכלוסייה? האם הם פלח אובייקטיבי? והם כל כך לא. אבל הם בדיוק כמו שהופך אותם לסלבריטאים, שהם כל כך מעניינים. הכל בכביכול. טוב, בוא נעבור על האחי, האח הגדול זה פח. סבבה, נו. אבל טוב שיהיה לחיפושים, ולכו תתמסכנו, צופים יקרים. אוהב המון. תעשו לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב, לפני שאנחנו עוברים למדור הספורט. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. לאט לאט, אחי. רובכם קפצתם ישר לכאן. אני רוצה את הספורט, אדוני, אני רוצה את הספורט. אני קורא את הספורט, אני קורא את הספורט, אני קורא את הספורט. מה, אתה עושה קונצים? כן. פועל חולון וגיא פניני זכו באליפות. כן. יש שירים של גיא פניני על זה שהוא בן זונה או משהו? סביר. בוא נראה, גיא פניני שירי שחקנים 12-13. תשמע, פעם אחרונה ש גיא פניני תופס את השכב של אלכס מריץ'. תשמע, אתה זוכר שהפועל חולון זכו באליפות ב-2008? כן, בטח, עם מליק דיקסון. עם מליק דיקסון ועם פי-ג'יי טאקר. מיודעין או פי-ג'יי טאקר. ואני חושב עמוק, אחי, עמוק בנאבה. זה רשימה, יש לי כבר רשימת בדיחות על זה. הפועל חולון זכתה בגמר גביע בגמר ליגת ווינר, בזמן שפי-ג'יי טאקר, אקס הפועל חולון ב-2008, הגיע לגמר המזרח ב-NBA. אם הליגה הישראלית הייתה קרובה ל-NBA, פי-ג'יי טאקר היה מתחרט שהוא לא פה. אבל בגלל שהן לא קרובות, אז חולון לא מזיזה לו את הביצה. אחי, פי-ג'יי טאקר עשה
עשה את הכסף שלו. זה יפה, אבל זה יפה שהם, אתה יודע, הם כבר בלי מיקי דורסמן, אתה יודע, והם קבוצה שונה מאז. כן? כבר בלי, מיקי דורסמן הוא לא המאמן. או המאמן הבעלים, הנשיא והכל. יש להם קהל אוהדים הכי... איש ההחזקה מיקי דורסמן. איש הכל מיקי דורסמן. כן, אגב, טאקר הכי 50 מיליון דולר כבר עשה בקריירת ה-NBA שלו. לא כולל העונה. מגיע לו. העונה, יש לו עונה במיאמי, עשה עוד 7 מיליון, ובעונה הבאה יעשה במינימום עוד 7.3 מיליון. תשמע, מגיע לו, אחי, בן אדם שחקן טוב. רנדו טאקר. כן. בכל מקרה, הסגולים, החולון, הלאה, איך הקהל שלהם סוחב אותם, קהל אוהדים של מזרח אירופה יש להם. איזה יופי. מה זה, שוברים את האולם שלהם, אחי, זה היופי, זה קשה, נהיו קבוצה שקשה לנצח אותה בבית. זה נכון. כן, וכאילו, ואני חייב להגיד שבני הרצליה, בני הרצליה העיפו את מכבי תל אביב השנה, כן? והפועל חולון העיפו את הפועל ירושלים. אני חושב. נו, אוקיי, כן. זהו, אין פוינטה, אין פוינטה. סתם, זה מעניין, זה יפה. זה יפה, זה יפה, זה כיפה שהכדורסל שלנו עובד. אולי הוא לא ברמה טופ אירופה, אבל... לא יודע, נהיה מעניין, קצת מעניין. את הביצה של פי-ג'י טאקר. כן, גודס פיתרו אותו השנה וסחרו אותו מחדש. תשמע, כמה דרמה בקבוצה אחת. כן. ככה עושים את זה. אין מה להגיד. אין מה להגיד, אחי. בואו נעבור לשלב הבא שזה פלייאוף NBA, כנגד כל הציפיות בוסטון ב-2-1 על גולדן סטייט. האם זה באמת כנגד כל הציפיות? עבורך? אני לא רואה כלום, אז אני לא יודע. מהסקרים ביוטיוב, כן. כן, כל הם חשבו שגולדן תיקח? בהליכה אחורה? לא כולם, לא כולם חשבו, אבל... אבל 80% חשבו שהם יקחו ב-4-2, או במשהו כזה, או ב-4-1. אני אמרתי דבר כזה, ואני אמרתי את זה, ו-mark my words. סבבה. כרגע, הסלטיקס לוקחים. כאילו, אני ודאי. כאילו גולדן סטייט הייתה להם הזדמנות לקחת את הסדרה במצב של 4-1. אבל אם הם לא הולכים לנצח ב-4-1, הם לא הולכים לנצח בכלל. Mark my words. My words, mark them. תשמע. אתה חושב שאתה מליאן? חייב להגיד. שבוסטון היא קבוצת ההגנה הכי טובה שגולדן נתקלה בהם בפלייאוף. בוסטון, כן. כן. וזו קבוצה מאוד מגוונת, שגם בזה גולדן סטייט לא נתקלה כל כך הרבה בפלייאוף. אוקיי, אולי נגד פיניקס, אבל דאלאס העיפו אותם, אז אתה יודע. לא, לא. היו חולים, אולי נגד פיניקס. אני מאוד התרשמתי מאיך שבוסטון משחקים. אני אפילו, אני אגיד ואומר, שאחרי שבמהלך הימים האחרונים אני התבאסתי מזה שאין קבוצה שאני אוהב בגמר, אני מתחיל להריש חיבה לבוסטון. ולא בגלל טייטום, את טייטום אני עדיין לא אוהב. אני אוהב את ג'יילן בראון, שנותן סדרה מצוינת, באמת הוא נותן את הכל, ואת מיסטר פוסי, מרקוס סמארט. כן. תשמע, אני עדיין חייב להגיד. מיסטר פוסי, מרקוס סמארט. יכול להמשיך את הקטע הזה. אני חייב להגיד שהוויליאמס הזה, הסנטר שלהם, עושה... אחי, הוא מפחיד. הלוואי הוא יהיה... מדהימה. הוא או מישהו דומה לו, הוא יהיה בדאלאס הבא. מדהימה. יפה מאוד. כן, אבל הוא שחקן של 20 דקות במשחק, אם לא הברך שלו יוצאת החוצה. בסדר, לא, 20 דקות במשחק זה מה שצריך.
סך הכל הם צריכים להשגיח שהם לא ידממו לגמרי ברבע השלישי והם מנצחים את המשחק. אתה צודק, הרבע השלישי בקטע פסיכי של גולדן סטייט הוא מדהים אותי. כל פעם מחדש הם מנצחים אותו והם כאילו, מה קורה ברבע הזה? כן. מה, כאילו לסטיב קר יש יותר זמן לתכנן, אז הוא מוציא לפועל משהו מטורף, אני כבר לא יודע. אני כל פעם רואה, ברבע השלישי גולדן סטייט באים, נותנים בראש. אף אחד לא מתכונן לזה? איך זה קורה? נראה לי כבר מקבלים את זה כעובדה. כן, אתה חושב? כן, אני חושב מקבלים את זה כעובדה. יאללה, הם הולכים לתת בראש ברבע השלישי, לפחות ננסה שלא ידמם יותר מדי חזק. בסדרה של דאלאס נגד גולדן סטייט, המשחק היחידי שדאלאס ניצחו בו, זה נראה לי המשחק היחידי שהם לא הפסידו, שהם ניצחו את הרבע השלישי. כן. רבע, לא, טעות שלי, גם במשחק הראשון, רגע. במשחק האחרון הם גם ניצחו ברבע השלישי. דאלאס, אבל הם היו בפור גדול מדי. כן. בואו נראה. משחק 3, גולדן סטייט ניצחו רבע שלישי. משחק 2, גם ניצחו רבע שלישי. משחק 1, כמובן, שהם ניצחו רבע שלישי. משחק הרביעי? לא, משחק הרביעי, דאלאס ניצחו, והם ניצחו גם, היה להם פער עליהם. גולדן סטייט נתנו רבע אחרון מהסרטים. הם ניצחו את דאלאס 39-20 ברבע האחרון, ועדיין הפסידו ב-10. כן. טוב, בסדר. בכל מקרה, הרבע השלישי. גולדן סטייט אוהבים את הרבע השלישי. כן. זה יפה איך הם עובדים. בוסטון מנהלים אותם יפה מאוד, והורפורד משחק מעולה. אני אגיד לך מה בוסטון עושים נכון. כן. הם יוצאים מתחילת המשחק, לא כאילו יש 48 דקות, כאילו יש 3 דקות למשחק. הם באים ישר שוטפים אותך, מכות, פיגוזים, עניינים, דנקים, ריבאונד. גולדן סטייט נהנו מאוד מיתרון בריבאונד במהלך הסדרות האחרונות, מול בוסטון אין להם את זה. גם שרק הורפורד נמצא על המדרש ולא וויליאמס, עדיין הם עם יתרון בריבאונד, כי טייטום עצמו הוא כמעט 7 פוטר, גבוה מאוד ויחסית חזק, ג'יילן בראון חזק, ואפילו הנמוכים שלהם, כביכול מרקוס סמארט הקובייתי, ויש לך את דרק ווייט שהוא ארוך יחסית. כאילו, אף אחד לא פרייר בסלטיקס. מכנים אותם בריאון. הם פריירים רק כשהם פוגשים את לוקה דונצ'יץ' בסל על הבאזר. כן, זה קרה בעונה הרגילה, כן. אבל כן, ביחסית... 3 פעמים. כן. מה שחזק אצל, פשוט בוסטון עונה לכל החולשות של גולדן סטייט. יש לה מענה לכל ה... סליחה, יש לה מענה לכל הדברים החזקים של גולדן סטייט. ריבאונד התקפה, הם לוקחים אותם. הם יכולים להגן על הפרימיטר בצורה יעילה. אין. שוטפים את המשחק, אמרת את זה בצורה, שוטפים את המשחק. וזה יפה לראות. וכן, למרות שאף אחד מאיתנו לא אוהד בוסטון, כן, זה יעניין לראות אם הם יקחו אליפות. בדיוק. כן. ואגב, טייטום בסדרה רעה עד עכשיו. אוי, ברור, כי הם כאילו... הוא פצוע בכתף, אגב. לא ידעתי. כתף ימין. בסדר, נו, ג'לן בראון ייקח את ה-MVP. והוא לוקח. למרות שנראה לי בכל מקרה יתנו לטייטום, אבל לג'לן בראון הרבה יותר מגיע. הוא עושה הרבה יותר דברים, הוא משחק הרבה יותר נכון. מגיע לו. זה נכון. פשוט מגיע לו. מגיע. כל הכבוד לסלטיקס. טוב. ספר לנו על הבדיחות שלך היום. אבל לפני בדיחות, אתה רוצה להגיד משהו? שמה, שכל העוקבים שלו צריכים לעשות פאקינג לייק, פאקינג שייר, פאקינג סאבסקרייב, מן, ופאקינג קאמנט. קיצור, תרשמו לערוץ שלנו באפל פודקאסט, בגוגל פודקאסט, ביוטיוב, ספוטיפיי, פייסבוק, אינסטגרם, ובאתר no censorship.com. כבר יותר מ-12,000 צפיות.
מפה לשם. מפה לשם. שנה לקח להשיג את זה רבק. פחות משנה. אנחנו תשעה חודשים. צודק, פחות. תשעה חודשים. תשעה? תשעה חודשים? התחלנו בספטמבר. וואלה, חשבתי שהתחלנו לפני זה. בסדר, טוב, נו. עוד רגע אני אבדוק ואני אגיד לך. יאללה, תן בראש, אחי, מה, איזה בדיחות יש לך היום? שמע, אחי, בוא נאבש לך קצת. הריבה שלי, הרצפה שלי מאוד מלוכלכת, אז הבאתי רואה חשבון שיתפל בה, שמעתי שהוא עושה לך ניקויים. זה דווקא נראה לי בדיחה שרואה חשבון יאהבו אותה. אני חייב להגיד לך משהו. אני קורא ספר אימה בכתב ברייל. משהו לא טוב עומד לקרות, אני ממש מרגיש את זה. Oh, come on, man. אבל אני חייב להגיד לך, זה... הבדיחות היום הן קצת יותר טובות. יכול להיות שהתחממתי עד עכשיו, אבל הן כאילו... יש, לא יודע, הן כאילו... קצת יותר פלפל. יש בהן משהו, אחי. טוב, אוקיי. יותר טוב מה שעשית? כן, כאילו... זה כמו הבדיחה הזאת של, של הילד שסיפרתי לך, מה ליצן עושה בחדר כושר? מתיחות. אז כאילו כן, זה יותר, זה יותר טוב. אגב, בדקתי, הפודקאסט שלנו עלה הפרק הראשון ב-25 ביולי 21. כן, אז 11 חודשים, עוד מעט נחגוג שנה בעזרת השם. כן, אוקיי, שומע, אחרי 11 שנות זוגיות שקירה ופיקה החליטו להיפרד. הרגע בו הם החליטו לפרד הגיע, בו שקירה הבינה שהיא נמצאת בזוגיות עם פיקה. Come on, man. Come on. Come on. לעונה החדשה שלה, טוב, אוקיי, חייב לעשות. לעונה החדשה שלה חגדו לביאו גבר רגש, מחזאי וגם גבר גיי מוסלמי. כנראה שבעונה הזאת לא נראה מכות, אבל כן נראה הרבה פורנו גברים. Can you use some gays, man? Some containing. סבבה, אתה מוכן, אחי? אחרון. פנקני. אחרון? אחרון? אולי. אחרון. אה, לא, אחרון, אחרון. אחרון. דוויין ג'ונסון יככב בסרט אימה, סרט דרמה חדש של DC שנקרא Black Adam, על שם הגיבור Black Adam. בעולם מקביל יש סרט שקוראים לו White Adam בכיכוב אדם סנדלר. אגב, ראית את זה, את הסרט החדש של אדם סנדלר עם כל הכוכבי כדורסל? לא. נמצא בנטפליקס, שתדע. תודה. יאללה. טוב, advice section. זהו, אחי. אני חייב להגיד לך שהשתיים הראשונות היו מצוינות. אני כאילו, הם היו דאבל מינינג, וזה כאילו, זה לא כל כך קרש, זה יותר התחכמות. זה בדיחות אבא קוראים לזה, אבל סבבה, אחי. אם אתה נחכה עוד כאלה, בכיף. כן. אתה רוצה לקרוא או שאני אקריא? בוא, אני אקרא, אני אקרא. אני אתן לך, אני אוהב את הדינמיקה הזאת. אני קורא ואתה נותן את ההצעה ואני אומר... שאני מסכים איתך. אני אוהב את הדינמיקה הזאת. אוקיי, אני רוצה לשמוע מה אתה אומר. אוקיי, ראשון. למה חברה שלי מסתירה את זה שאנחנו ביחד מידיד שלה? אני וחברה שלי כמעט 6 חודשים ביחד, עכשיו... הוא לא ידיד, הוא פאקינג נותן לה. אולי, אני צריך את זה, אני צריך את זה. עכשיו, אני לא אדם קנאי מטבעי, ולא הפריע לי שהיא ממשיכה לדבר, ולהיפגש עם ידידים שלה. אני צריך להפריע אותך. לא רוצה למנוע ממנה חברויות בגלל הקשר שלנו. לאחרונה, ראיתי שאחד הידידים שלה כל הזמן שולח לה הודעות, כל יום ובכל שעה בערך. היא אמרה לי לא לדאוג, ושהוא ידיד שלה כבר 5 שנים, שהם חברים טובים, לכן לא כל כך... נתתי לזה חשיבות. לאחרונה נפלט לה שאותו ידיד לא יודע שיש לה חבר. איזה שאלתי אותה מה הקטע. ואיך שידיד, איך ידיד שהוא חבר טוב שלך לא יודע שיש לה חבר. היא אמרה לי שהיא מפחדת כשהוא ידע הם יפסיקו להיות ידידים. היא רוצה תשומת לב, אחי, קיצור. היא צריכה יותר תשומת לב. בטח היא גם מעלה לאינסטגרם תמונות שלה בבגד ים. מאז אותו יום אני מרגיש הרבה פחות בנוח איתה. קצת ברור שאותו ידיד מתחיל איתה, או שזה האג'נדה שלו, ו... היא מסתירה אותי ממנו. לא בטוח. היה כאן קצת ביקורת אישית. לא בטוח. או לא בטוח, לא בטוח לגבי זה, אבל בסדר. האם אני מייחס לזה יותר מדי חשיבות? לא. אני רואה את המה בינינו ואני מאמין
שזיקה שם לטווח ארוך, אבל מצד שני, אני לא חושב שקשר יכול להחזיק אם מרגישים ביטחון מהצד השני, ואחרי סיפור זה קצת נפגע בי אמונה, מה אומרים? שר, תן לו. הייתי בא אליו, אני אומר לה, תשמעי, הידיד הזה, מה הוא מספק לך שאין לך ממני? ואז היית, ואז תשאל את עצמך, האם אתה מוכן לספק את זה? That's it. כזה פשוט, אחי. אם אתה מוכן לספק את זה מעולה, אם לא, אל תבוא אליה בטענות שהיא מחפשת בחוץ. כי היא לא תשתנה, זה רק אתה משתנה. כן. היא, זה לא ממש חיפוש בחוץ, זה היא מחפשת תשומת לב בחוץ. היא מחפשת תשומת לב גברית בחוץ, כן. עכשיו, אתם יחסית צעירים, אז אתה עדיין יכול להגיד ידידים, אבל בשלבים יותר מאוחרים אין ידידים, אחי. אין דבר כזה ידידים, זה או חברים של שניכם, בסדר? ואת זה, ואני אגיד לך, אני כולל את החברים שלי בפנים, ואני כולל את החברים של אקסני בפנים. כולם חברים שלנו, כל עוד שנינו נפגשים איתם. ויש יש חברות לאקסני ויש חברים לי. אין לי כל מיני ידידות. אין. אין דבר כזה שהיא just a friend. יש קולגות, יש מהמין השני, יש networking, או יש דברים בענייני עבודה, אבל אין דבר כזה ידידות. אין לי ידידות. וזה מה שאתה חייב להבין, אחי. זה היא מחפשת תשומת לב איפשהו שהוא לא אצלך. מאיזושהי סיבה. שאלת מה הסיבה? זה מה שאני הייתי עושה אם אני הייתי אתה. אני חושב שזה גם לא... למה חברה שלך מסתירה את זה? כי היא תשומת לב הזאת עושה לה טוב, והיא נמנעת מלהתעמת איתך. כן, אני... זה היה מדליק לי איזה נורה שם, כי... אני חושב שהיא... משם נשים מתחילות לבגוד, נשים. כן, שמחפשות תשומת לב, לא רק סקס. כן, כן, שהיא אוהבת פשוט למשוך את התשומת, היא אוהבת, היא רוצה תשומת לב בזכות. היא חושבת שמגיע לה, זה גם ערך עצמי נמוך, היא חושבת שמגיע לה תשומת לב בגלל שהיא רווקה, והיא לא בגלל מי שהיא. וזה עוד בעיה. ולכן היא משאירה את עצמה רווקה. אה, לא ראית את זה, נתתי משהו חדש. The truth, nothing but the truth and only the truth. כן. יש כאלה, ולפעמים כן, וכתוצאה מכך היא גוררת אנשים באשליה מסוימת לפעמים, שהיא רווקה או משהו כזה. אבל בסדר. טוב, אני מקריא את זה כי פשוט, אני מקריא אותם כי אני פשוט יודע שזה ארוך, אז אני רוצה פשוט להקל עליך. וואו. בדוי בן 23, שלום לכולם. אבל אל תשכח שאני יוצר אותך באמצע. סבב, בכיף. אני רוצה הערות באמצע, זה יותר כיף ככה. חברה שלי, אבל לא כל הזמן. שלה, ואני פחות נמשך אליה כבר, מה לעשות? בדוי בן 23, תן בראש. שלום לכולם, אני בן 23, וגם חברה שלי באותו גיל. אנחנו גרים יחד, והכל באמת ממש מצוין, אני תומכת ממש. רגע, אני חייב לעצור אותך, אחי. אנשים כותבים לנו שלום לכולם? מה, אנחנו קוקסינלים? אני לא מבין את זה. מה זה שלום לכולם? מה אתה פאקינג צריך איזה? כמון, שיט פייס. חלק מהעצות שאנחנו אומרים כאן, זה הם לא כתבו את זה רק לנו. טוב, אני רואה שאתה לא במצב רוח טקטי היום. ממש לא. ממש לא. אבל בסדר. טוב, שלום לכם, שלום לכם שר ודרור המטורללים. אוקיי. ואוהבת אותי המון. אנחנו ביחד כבר כמה חודשים, ומה שמפריע לי מהרגע הראשון שנהיו ביחד הוא הגוף שלה. לפני שנה וחצי היה לה גוף רזה ומושלם, היא עלתה, אבל היא עלתה 25 קילו בזמן הזה, אני אוהב אותה המון. היא מגישה איתך באמת... זה, היא נמצאת בשלב שכאילו היא יכולה לתת לה דפוסים שלה, לאכול את הדפוסים שלה, אני קורא לזה. כן, אני אוהב אותה המון, אבל באמת מנסה להכחיש ולהתחיק את זה שהיא עלתה במשקל ובגוף שלה נורא מוזנח. זה איתות. אני מרגיש שאני לא נמשך. כן. לגוף שלה ב-100% נמשך לגוף שלה ב-100% היא לא מתאמנת ולא עובדת ולכן היא רוב הזמן בבית ניסיתי לדבר איתה בעדינות על זה והיא אמרה שהיא לא מרוצה מהבטן והישון שלה אבל היא פשוט אמרה אין לי כוח להתאמן ושהיא ממש לא מתכוונת לעשות אימונים היא גם לא אוכלת בריא ומפקשת כל פעם מקדונלדס והיא גם מתאמית קונה בריא לפחות אוכלים משהו ממש טעים עוד 10 שקלים את מזינה המבורגר רציני יותר וגם היא תמיד קונה מלא חטיפים, וגם זה מתחיל להרגיז אותי, ההזנחה הזאת,
היא באמת בחורה יפה, אבל היא פשוט הורסת את הגוף שלה. אני צאתי שנקטה לאופניים, ואז היא הסכים, ואחרי יום אמרה לי, עזוב, דבר איתי חודש הבא. עצור, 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 עצור שנייה, עצור שנייה. שמע, היא פה במסלול רע. רע מאוד, כלומר, היא מדחיקה, או לא רוצה להתמודד עם זה גם. היא לא רק מעלה במשקל. יש משהו שמטריד אותה, ואתה לא יודע מזה. אגב, אני אספר לך משהו, שאני... אני מדי פעם כל מיני, קורא כל מיני וידועים של נשואים, אחי, אני מת על הדבר הזה, זה מצחיק. ומה שקורה שם, זה שתמיד מישהי מתחילה לצאת עם איזה מאהב, או איזה מחזר או משהו כזה, פתאום היא מרזה, פתאום היא נראית טוב, פתאום היא מקבלת את תשומת הלב שלה, פתאום היא משקיעה, פתאום... אז קורה לך משהו הפוך, חברה שלך מתנוונת, אחי. ככה זה נראה. אתה יכול להמשיך. עזוב, דבר איתי חודש הבא, באמת שזה לא הגיוני שבחורה בת 23 תהיה עם גוף של זקנה בת 65. תחת שלה כבר לא מוצא ויש לה קרס ענקית. אני יודע שאני נמצא ממש לא, אני נשמע ממש לא לעניין, ואני צריך לאהוב אותה כמו שהיא. אתה לא צריך לאהוב אותה כמו שהיא, לא, לא, לא. לא נכון. זהו, נגמרו הימים האלה, וכל השטויות על הפמיניזם, אתה לא צריך לאהוב אף אחד כמו שהיא. אתה צריך לאהוב קודם כל את עצמך, ואז אחרי זה, אם אתה רוצה לתת אהבה למישהו אחר מעולה. אבל אין דבר כזה, אין צריך לאהוב. לא, או שאתה אוהב אותה, או שלא. אתה לא צריך, אתה לא מרצה אף אחד עם זה שאתה יוצא איתה. אתה יכול להמשיך. אני אמשיך לעצור אותך. כמו שהיא, אבל זה לא עובד ככה. אמורה להיות משיכה מינית, וכרגע בקושי יש אותה. היא מצד שני המשך את הגוף שלי מאוד. אני רזה וחטוב, אני לא מעוניין להיפרד מה כי אני אוהב אותה והיא חשובה לי, אבל קשה לי ממש עם הגוף שלה, באמת אני מנסה להימשך אליו, ומנסה להכחיש לא טוב. אחי, תנסה לעשות עצירות בזה, כי הוא לא נותן פה נקודה אחת, כל הפסקה הזאת. כן, שהיא מנסה להכחיש שהיא יותר במשקל, אבל זה אוכל אותי מבפנים. יש כאן הידרדרות מאוד קשה, והיא מדרדרת אותך לתוך, להרגיש רע עם משהו. היא מרגישה רע לגבי משהו, והיא לא במודע, אתה גם מידרדר לתוך הכיוון לא, הזה. והיא לא משתפת אותך. ואתה כן. לא שואל את השאלות הנכונות, אחי, וזה בסדר. נכון. אתה בחור תקשורת. צעיר, אתה עדיין לא מודע. אתה עדיין טומטם. אתה עדיין חושב מהזין 100% מהזמן, וזה בסדר. זה משם אנחנו גודלים. כל טוב. אבל מה שאתה אומר כאן זה כאילו... אם זה אוכל אותך מבפנים, ואתה לא מעוניין להיפרד ממנה, אבל אתה לא מתעסק בבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית זה לא שהיא שמנה. הבעיה העיקרית זה שהיא לא מתייחסת לאיזשהו משהו אצלה. ואם מטרידים אותה מינית בעבודה, ואם לא יודע מה קרה, והיא לא מרגישה בנוח לדבר על זה איתך, אתה לא יודע איך לעזור לה, אתה מתעסק בסימפטום ולא בבעיה. כן. ואם אתה תסחוב את הבעיה, אתה תתייחס רק לסימפטומים ואתה תסחוב את הבעיה, אתה מהר מאוד אתם תיפרדו. כן. אתה לא אמור להיות אבא שלה, אתה לא אמור לדאוג לה, אתה לא תומך בה. אתה לא חייב להיות שם. אתה רוצה להיות איתה בגלל מה שהיא מביאה. תמשיך. האמת שאין לי סיבה להמשיך, אני לא רוצה להמשיך כי זה חוזר על עצמו, היא גם מאשנת וזה, אז הוא פשוט חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם, אין לי סיבה להמשיך, אתה פשוט אמרת הכל, כן, כי פשוט זה לא... תשמע, זה לא הבחורה שהתחלת איתה, וכן, ואני יודע, כמו שאמרת, אתה מטפל בסימפטום, יש כאן בעיה יותר עמוקה. שאנחנו לא יודעים אותה אגב. לא יודעים. והיא עודפת אותך מהבעיה הגדולה. כן. אח שלי, פשוט אתה... מאוד. קח יין, אוקיי? שתי כוסות, איזה שהם מתאבדים קטנים, תמזוג, תפתח את היין, חכה כמה דקות שהיין יתחמצן כדי שהוא יהיה טעים. בסדר? אם יש לך בערך 5 דקות לכל שנה, בסדר? חכה את 5 דקות האלה אחרי שהוא נפתח. תמזוג את היין, תגיש לה,
תן לה לדבר ולשפוך את הלב. שאלת הנשמה שלי, אני אוהב אותך. את מזניחה את עצמך. למה? אני רוצה לעזור לך. אני פה בשבילך. ואם היא עודפת אותך בשלב הזה, היא לא רוצה להתקדם, היא לא רוצה להשתפר, היא לא רוצה לעשות דברים, היא לא רוצה להתקדם בחיים שלה. אני אומר, תזרוק אותה, תזרוק אותה! תזרוק אותה, תזרוק אותה! אלא אם כן, אתה רוצה להתמודד עם מישהי שתעלה עוד 25 קילו ותהיה דאבה, ואחרי זה יהיה לך בעיות של משקל ובלגנים ועניינים כאלה, אחי. ואתה פאקין מן 23. Nobody wants that. אחי, אתה מכניס, להכניס את עצמך למיטה חולה. כן. כן. טוב. אהבת את זה, תזרוק אותה. זרוק אותה, זרוק אותה. תזרוק אותה. אנחנו מצטרפים בדקה 44. בנדוי בין 23. כשאתם חושבים על מקדונלדס, אולי אתם חושבים על שמן אמריקני, אבל אני אומר, מקדונלדס, עיר של כדורגל. טוב, יאללה. הבוס שלי, זה יאללה, יותר מצחיקים קצת. הבוס שלי התחיל איתי בגריינדר. זה it's a gay. קורא לעצמו רבנו. לכבוד קהילת הלהט"ב, אנחנו נותנים עצות לאנשים מהקהילה הגאה. אנחנו רוצים להודות לכם על השתתפותכם בפודקאסט. וכמובן, הלוואי שלא יחוקקו חוקים למענכם, אלא פשוט יעשו סטטוס קוו. ויתנו לכם לעשות את כל מה שאתם רוצים, בין אם זה לקנות ממישהי את הרחם שלה, ובין אם זה להוליד באמצעות הילדים. אנחנו מודים לכם, ותודה על השירות, והסבלנות. ותעשו לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב. אז תמשיך. תומכים בקהילה הגאה. אהבת אגב את הכל? זה קול קרייני? הרגשת שהוא קרייני? הרגשתי שהכל מאוד קרייני, ועכשיו אנחנו מצטרפים בדקה 44. די. אז אני סטודנט, אני שעובד כמטפל סיעודי. זה אומר שאני מגיע לקשישים ועושה להם קניות, מדבר איתם. הבן של אחד המטופלים שלי, קודם כל אתה עושה מצווה גדולה, שתדע לך. תודה, באמת, תודה רבה לך. יפה מאוד, באמת. הבן של אחד המטופלים שלי היום כתב לי בגריינדר, אני קורא לו הבוס שלי. בגריינדר כתבתי שאני מחפש פרטנר להשכרה דירה. הבוס שלי כתב לי תחת חשבון עם תמונה מטושטשת שיש לו מקום פנוי בדירה והוא קרא לי בשמי. נבהלתי שמישהו זר קורא. רגע, אני קצת לא מכיר את הגריינדר. כאילו, אתה מחפש פרטנר להשכרה דירה בגריינדר? כאילו, במכירים להכיר זוגיות? לפגינגי גייז? למה אתה עושה את זה? פשוט תבדוק דירות שותפים? הבוס שלי כתב לי תחת חשבון עם תמונה מטושטשת שיש לו מקום בדירה והוא קרא לי בשמי. הבן של אחד זה לא רק דייטינג, אחי, זה גם סושיאל נטוורק, זה לא זה. סושיאל נטוורק לגיי גייז. כן, זה לא רק, זה לא מיועד רק ל... זה לגייז רק או גם ללדיז? אני בטוח שזה לכולם, אבל כאילו ממוקד. אני נגיד זה ככה. כן. אוקיי. For guy, bi, trans and queer, כן, לכולם. טוב. בגריינדר כתבתי שאני מחפש פרטנר להשכרה דירה. הבוס שלי כתב לי תחת חשבון את תמונה מטושטשת שיש לו מקום פנוי בדירה, והוא קרא לי בשמי. נבהלתי שמישהו זר כותב לי ועוד יודע את שמי. ניסיתי לברר ממנו איך אנחנו מכירים, הוא ביקש סליחה ולא רצה כאילו להסגיר, להגיד מאיפה הוא מכיר אותי. ובסוף הוא כתב לי בוואטסאפ שזה הוא, והוא מצטער על מה שעשה, ושאני ממש מוצא חן בעיניו, ושלח לי סמיילי עם נשיקה. הוא מבוגר ממני ב-24 שנה, וממש לא לטעמי. מה שמפחיד אותי שאני לפעמים מפגש אותו בדירה, ולפעמים יש מצבים שנמצא איתו לבד בדירה. אביב יוצא ליד ליד הבית, בזמן שאני מנקה את החלק של אביב. לטייל ליד הבית, בזמן שאני מנקה את החלק של אביב, שאתה פריץ פעם אחר. אני לא יודע מה לעשות, פשוט תשלים לזה ולחיות הלאה או להתפטר, עבודה די נחוצה לי. לא, פשוט תגיד לו שאתה לא מעוניין. כן, פשוט תגיד לו שאתה לא מעוניין. כאילו זה לא משהו שיהיה נגדו, פשוט לא הטעם שלך בגברים, וזה בסדר. אני לא מבין, ואם הוא אגרסיבי עוד יותר, אז זה בעיה. כן, ואז אתה צריך
או לבקש שיפטרו אותך, או לא יודע מה, לפנות לממונים עליך, או לא יודע מה, לא יודע איך הארגון הזה עובד. או לבקש הצבא מחדש. אבל תשמע, זה נגיד, אני לוקח את זה לעולם הסטרייטי, בסדר? שנגיד, אם אני הייתי במצב שלך, שאני הייתי עוזר נגיד לחבר'ה מבוגרים, ואז מה את עושה? כלום, כלום, אחי, דבר. עוד שני, תוקח הגרפס בפנים, אני מרגיש אותו עולה מהחומוס. שאכלתי לפני. אמרתי לך שזה מגיע. בקיצור, והייתה איזה מישהי שמבוגרת ממני ב-24 שנה, וממש לא לתאמין, שהייתה עושה לי כל מיני איזה, סמיילים, נשיקה והכל. הייתי מבהיר לה שאני לא בעניין. וזהו. וגם לצורך העניין, גם אם הייתי בעניין, זה כאילו, אני אומר לעצמי, דבר כזה, זה מבוא לצרות, להרבב עבודה וסקס. לא עושים את זה. עבודה וזוגיות. זה בהרבה מאוד מהמקרים זה מתכון לצרות. אני הוא גם בוגר ממך ב-24 שנה, ממש לא לטעמך, עזוב אחי. יאללה, זרוק אותו. זרוק אותו! לא, כן, אמרת את זה, פשוט אוויר לו שאתה לא מעוניין, ואם זה נהיה ממש אגרסיבי, אז תתחיל לדבר עם הממונים, תתחיל לאסוף ראיות, ותעזוב. ותעשה לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב, לא פודקאסט. חשוב מאוד, הכי חשוב. מרגישה שהשפיל אותי בשבעה, הפכו אותי למלצרית ומרשעת. קודם כל, זה מה שעושים. בשבעה, אם את לא חלק מהזה, חלק מהאבלים, את הופכת להיות מלצרית באופן אוטומטי. אוקיי, וזה הטבע. תקשיב, קראתי את זה קודם, אני אקרא את זה עוד פעם. באתי לכבד פעם שנייה, במיוחד אחרי יום עבודה. אלן סער ודרור, סליחה, נתחיל את זה ככה מעכשיו. אלן סער ודרור, שלום, ולכו תקעו אתו. באתי לכבד פעם שנייה, במיוחד אחרי יום עבודה. לא באים לכבד פעם שנייה, אלא אם כן זה חברים ממש קרובים. כן. לא באים, אתה זוכר מה אמרתי לאיתמר, שהוא הגיע לארץ? אחרי 24 שעות יבקשו ממך לעשות דברים שאתה נמצא במקום מסוים. זהו. כן, לא חוזר. פתאום איכשהו הפכו אותי למצרית. סבבה, זרמתי, הגשתי קורות, פיצוחים וכו'. יבקשו ממני להכין קפה ספציפי. זה לא זרם, כי אם את מעלה את זה על הכתב כרגע, אז לא זרמת. כן. יבקשו ממני להכין קפה ספציפי בסטייל מסוים ובטון לא נעים. מדובר על חבר מבוגרים, אמרתי, תגידי לא. אני גרועה בלהכין קפה, באמת אני גרועה בלהכין קפה, ובנימוס העברתי את המשימה למישהו אחר, שהוא לא מאבלים כמובן. הרגשתי כבר לא בנוח, אז החלטתי ללכת אחרי שעה שהייתי, אני שומעת את האבלה הראשית, אשתו של הנפטר אומרת, כבר היא בורחת ליד כולם. זה היה פשוט משפיל ומביך, ובאמת הייתי על סף דמעות, מרגישה שאיכשהו הוציא אותי כאיזה מרשעת, שבאתי פשוט לכבד זכרו של הנפטר, עוד זיכרון רע נוסף לרשימה. קודם כל, נשמה שלי, נראה שאת בדרך לדיכאון. כי א', את נותנת לכולם לדרוס אותך. ב', כתבת עוד זיכרון רע נוסף לרשימה. וג', את בת 25, את צעירה. כאילו, לכי לאימון אישי או טיפול או משהו בסגנון הזה, כי נראה שאת נותנת לאנשים, מה זה? לדרוך עלייך. זה שאת גרועה בלהכין קפה, ואם ביקשו ממך בטון לא נעים שלא נראה לך, אבל להגיד, בקשים בטון נעים. אתה רוצה, תבקש יפה. בבקשה, אני מחכה לשמוע שאתה מבקש יפה, אם אתה רוצה קפה. תעמדי על שלך. כן, stand on your own. כן, לפעמים, ואני חייב להגיד לך משהו שלמדתי מהספר הראשון שקראתי של ג'ורדן פיטרסון, של 12 כללים לחיים, תעמדי על שלך ברגעים מסוימים שאת כאילו כמובן משוכנעת שאת צודקת בהם, ואת תראי איך החיים שלך משתנים בהתאם. החיים שלך פתאום יהיו יותר טובים, אף אחד לא יצפה ממך לכלום. זה רק את עם עצמך. זה מה שחשוב פה. קפה בסטייל מסוים וטון לא נעים, פאק יו! בן אדם היה בא אליי אפילו אם אני לא מהאבלים, ואומר, אפשר קפה?
אני אומר, מה אתה רוצה? תביא לי זה, תביא לי קפה. יא משרת, תביא לי קפה עם אחד סוכר וזה. לא, אתה מוזמן להכין לעצמך. תביא לי... גם אם אתה מהאבלים, אתה מוזמן להכין לעצמך. תביא לי מקיאטו, בבקשה. לפני, לפני שאתה מחרבן עליי, אני בן אדם. וגם אתה בן אדם. תביא לי מקיאטו עם חלב דל. תביא לי קושקר על הפנים. זה מה שאני שומע. תביא לי איזה אספרסו, תביא איזה אספרסו. אספרסו. אספרסו, תביא איזה אספרסו. זה דבר מר נורא, לא יודע איך אנשים שותים את החרא הזה. סבבה. אספרסו. אני אוהב אספרסו, אני שותה אספרסו בבוקר. רגע. אספרסו, אספרסו. אני שותה אספרסו בבוקר, אבל בסדר, לא נורא. אספרסו אחד אבל. טוב, בסדר. איך אתה פרופורטי הזה? רבה כזה. פתאום, ככה את האצבע. שומר לי, דרור, דרור, אני רוצה איזה אספרסו, בסדר? זה אספרסו בגודל של הראש שלך, אני רוצה. דרור, אני אוהב אותך, אחי, טוב? אוהב אותך. מה, עם הדברים שעשי? אני זוכר עד עכשיו. מה, אתה הייתי עושה לך? לעשות אותך? דבר כזה טוב, זה מצחיק, אני לא יודע למה. אם לא ראיתם איזה סער דחף את האב שלו, רק את האב שלו, לא מצלם. אני אעשה את זה שוב פעם בשביל הגולשים שלנו. בבקשה, הנה עוד פעם. מה זה פה? מה זה פה? אף של גיא אוכמן, אחי. טוב, יאללה. בוא לעבור למדור האחרון, Stupid Question Section, שגם נקרא שאלות מטומטמות. לבינתיים, מוזמנים לתת לנו לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב לערוץ שלנו ביוטיוב, בספוטיפיי, בגוגל ואפל פודקאסט, בפייסבוק ובאינסטגרם. אוקיי, טוב, בוא נסיים זריז. אוקיי, הבנתי, יש לך ארוחה. מסתבר שאני צריך לסיים זריז. אוקיי, לחרבן בדלת פתוחה או סגורה. האידיאל, אם אתה לבד בבית פתוחה, ברור. זה אידיאל בחיים, 3-4 כיווני אוויר. זה בסדר, אני אגיד לך אבל משהו, אנשים עושים מחרבון יותר ממשהו, זה צריך להיות משהו, פעולה די זריזה. בגדול, דלת פתוחה אם אתה לבד בבית, דלת סגורה אם אתה צריך מנוח. כן. מה ילדים או משהו בסגנון, וקרדיט לקבוצת פוסט-אפ עם השאלה הזאת. כן, ספציפית למידן ולאיתי קדם. לשניים מעשרת האדמינים של פוסט-אפ. כן, סבבה, אוקיי. מתי לוגמים, שותים וגומעים? זה באמת שאלה מטומטמת. כי לוגמים זה כזה... שותים זה... גומעים זה... זה כל מה שרציתי. אוקיי. אם היית אדם, היית מעדיף שיתרמו אותך או שהרפד ישתה אותך? ברור שהרפד ישתה אותי. אחי, הרבה יותר מגניב. זה כמו אם אתה מת, אחי. אתה מת, נופל מבניין או שקריש לא הורג אותך? לא, לא בעניין של מגניבות. זה פשוט לתת עוד זמן להרפדים להשתלט על העולם ולדלל את האוכלוסייה. כן,
כן, זהו, הגיע הזמן שהם, אתה יודע, שהם ישתו את כל המזרחים או משהו גזעני אחר, משהו חשוך אחר שאני יכול להגיד. אוקיי. ישתו את כל הדם של ההומואים, כי עכשיו אנחנו בשבוע גאווה. אז הנה, בשבילכם. בחודש הגאווה, סליחה. אתה מבין, פעם זה היה יום הגאווה, מצד הגאווה, יום אחד. פתאום זה נהיה שבוע, עכשיו זה כבר חודש. ואם לא כל השנה. זה, פעם היו רוצחים אותם ברחוב, תן להם קצת. סבבה. האם היית מעדיף שיהיה לך קבוצה, אתה בעלים, קבוצה של בוגרים. בעלים. עם מאמן רע או עם שחקנים לא טובים? יש לך שחקנים לא טובים או מאמן רע? שחקנים לא מוכשרים או לא רוצים? לא מוכשרים. ברור שעם שחקנים לא מוכשרים. אומר את זה בתור... כי מאמן טוב וצוות אימון טוב עושה שחקנים טובים. אז במחצית הראשונה של העונה הם יאכלו חרה, ולאחר מכן הם ישתפרו בהדרגה, אם יהיה להם על מה לשחק. וזה בסדר, ובשנה שאחרי הם ישתפרו יותר, ובשנה שאחרי הם ישתפרו יותר. אני מקבל את זה, באמת. מסכים עם זה לגמרי. מאמן עושה קבוצה. וזה משהו שלאט לאט, כי היום לכולם יש את היכולות האתלטיות בשחקנים מקצוענים להיות לפחות שחקנים טובים. להיות שחקן מצטיין, שזה ממש להתחדד ביסודות ובעולם הכדורסל, זה סיפור אחר לגמרי. אז אתה צריך מאמן שיראה ויציב, כאילו יראה מה השחקנים שלו אוהבים לעשות, ויעצים אותם בתחומים האלה במגרש. וזה מה שעושים. כן, סבבה. טוב, בוא נסגור. אנחנו רוצים להודות לכל מי שצפה בפודקאסט שלנו. מה זה דרור, מה אתה הולך לבלוע זין? אנחנו רוצים שתדעו לנו לייק, קומנט, שייר, סאבסקרייב, מוזמנים לשלוח לנו עצות באינפו שטרודל-נוסנטר-שפיקו.קום, סליחה, לא אינפו, אדווי שטרודל-נוסנטר-שפיקו.קום, מוזמנים לשלוח לנו שאלות, מתנות, הערות והערות עם א' לאינפו שטרודל נוסנסורשיפ.קום, להיכנס לאתר שלנו נוסנסורשיפ.קום, האתר בבנייה מתקדמת כבר, אני מקווה שהוא ייגמר בשנים הקרובות, ולתת לנו סאבסקרייב בכל הרשתות החברתיות, אמרנו גוגל, אפל פודקאסט, ספוטיפיי, יוטיוב, פייסבוק ואינסטגרם. מודים לכם המון, סער ודרור ברם, נשיקות, צלויו.